שלום לשר אמיר אוחנה, שר המשפטים, ליכוד, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני. בוקר אלאו, בוקר טוב למאזינים. תגיד, אני רוצה דווקא בעניין הביטחוני לפתוח איתך, אפרופו סיכוי שטראמפ יפגוש את רוחני. נכון שכל אחד מציב תנאים וכולי, האם זה רע לישראל, האם זה טוב לישראל, האם זה עוד עם הרבה סימני שאלה, האם זה מדאיג את נתניהו, האם זה אמור להדאיג אותנו, או שזה אמור לעודד אותנו? אנחנו חושבים שאין לאיראן ובהנהגה הנוכחית מקום בין אומות העולם, עד שהיא לא, א', נסוגה מתוכנית הגרעין, אבל נסיגה מלאה, ב', נסוגה מהתוכנית הבליסטית לדיוק טילים, וג', מפסיקה להיות המממן העיקרי של טרור ברחבי העולם, וגם כמובן באזורנו. היינו רוצים שאף מנהיג של אף מדינה לא יפגוש אותם עד שזה לא קורה, אבל יש פער בין הרצונות שלנו לבין המימוש שלהם. מהתוכנית הטילים הבליסטית הם אמרו שהם לא מוכנים בשום פנים לרדת והיא לא תהיה על השולחן, בשום פנים באופן, ללא מסע ומתן. כל מנהיג עולמי, וכמובן ראש המעצמה הגדולה בעולם, נשיא ארצות הברית, הוא מנהיג ריבוני, הוא יכול לפגוש את מי שרוצה. אנחנו יכולים רק להגיד, אנחנו היינו רוצים שזה לא יקרה, אבל כמובן איננו יכולים לקבוע ולהחליט. אז זה עלה בדיוני קבינט הסיפור הזה, שאולי כן יפגוש, לא יפגוש? עשיתי לעצמי הרגל, גם כשהייתי חבר בוועדת המשנה למודיעין ושירותים חשאיים, וגם כעת כשאני חבר בקבינט, לא לשוחח על נושאים שעולים למקומות הללו, ולכן אני גם אקפיד להמשיך בנושא הזה. אוקיי, אתה מסתובב ברחבי הארץ לקראת הבחירות, אתה מספיק לתמרן בין... כן? פוגש, אני אשאל אותך מה שאני שואלת כמעט כל פוליטיקאי שמסתובב, לא כאלה שיושבים רק באולפנים, איזה סנטימנט אתה פוגש בציבור? כעס, אדישות, רצון להילחם עליכם? אני חושב שהציבור כמונו במידה רבה לא רצה ולא היה רוצה ללכת לבחירות. לא, בציבור הליכודי אני שואלת, אני מניחה שאתה לא פוגש מצביעי מרץ. אני מדבר גם על הציבור הליכודי וגם על הציבור בכלל. אני חושב שאף אחד לא רצה את הבחירות הנוספות הללו. ואני חושב שכל 65 המנדטים שהצביעו למה שנקרא גוש הימין, כולל מצביעיו של אביגדור ליברמן, רצו לראות את נתניהו בראשות הממשלה. אבל לפני בא ליברמן והיו לו תוכניות חדשות, אז אנחנו נמצאים בתוך מערכת בחירות. הפעם אנחנו צריכים להקפיד שכמה שפחות קולות של ימין יזרקו לפח. היו כמעט 8 מנדטים כאלה בבחירות האחרונות. אנחנו צריכים לוודא שזה לא יחזור על עצמו, ואנחנו צריכים לוודא שאנחנו מצליחים להרכיב ממשלה לאומית טובה, חזקה, ואני מאמין שכך אכן יהיה. אוקיי, אתה יודע משהו על המגעים עם זהות? אני לא, אני קורא על זה בתקשורת, אני מניח כמוך, אלא אם כן את יודעת דברים שאני לא יודע. ושוב, אני לא יודע להגיד לך על המסע ומתן הזה ככל שבכלל מתקיים, כי אני לא מכיר, כמו שאמרתי, אבל בהחלט צריך לוודא שלא ילכו לפח קולות של אנשי ימין, שלא נגיע למצב שקרה ב-92. ב-92 הימין קיבל יותר קולות, אבל זה לא בא לידי ביטוי במספר המנדטים, משום שיהיו הרבה מפלגות שלא עברו את אחוז החסימה, ובסוף השמאל עלה לשלטון, אוסלו, ערפאת, אוטובוסים מתפוצצים, לא צריך להמשיך הלאה. רצח רבין, אם אפשר לחתום את הפרק הזה. גם זה נכון, אבל זה לא בגלל, לא בגלל רצח רבין, רבין עלה לשלטון. לא, חלילה. כן, אבל אם אנחנו מתארים את התקופה הזאת, אז ראוי שנציין את הפרק הדרמטי הזה בהיסטוריה הקרובה שלנו. גם זה פרק דרמטי. 100%. זה היום ונורא, נכון. אמור לי בבקשה, השופט מלצר אוסר על הכנסת מצלמות לקלפיות. מה אתה חושב על ההחלטה הזאת, והאם הליכוד מתכוון באמת לאיזושהי חקיקת בזק, אולי גם עם החברים ישנים שלכם מישראל ביתנו? אני אומר לך בכנות שאני חושב שבסד הזמנים הזה, הסיכוי לחקיקה שתבשיל לקריאה טרומית, קריאה ראשונה, קריאה שנייה, קריאה שלישית, אני חושב שהוא נמוך מאוד, אבל כן אני חושב שהיועץ המשפטי של הליכוד, שאיתו שוחחתי, שוקל בכובד ראש לעתור לבגץ, כמו שאפשר לעתור נגד החלטות של ועדת הבחירות. אני מודה שההחלטה בעיניי לא עושה שכל, כשאני רואה את הבקשה, שמה הבקשה? לצלם ולתעד את מה שמתחולל בקלפיות, כמובן לא מאחורי הפרגוד, שיהיה ברור, חשאיות, ההצבעה נשמרת, אבל כמו שאת יודעת, היום בכל משרד ממשלתי, את הולכת למשרד הפנים, את הולכת למשרד, כל משרד ממשלתי, כל בית משפט, יש מצלמות.
עזבים משרדים משפטים. אז מה הטיעון? רגע, אני אגיד, אני מגיע לזה. יש בכל פיצוצייה מצלמה כדי לוודא שלא גונבים לו חבילת מעסיק בחמישה שקלים. אז לוודא שלא גונבים קולות זה לא מטרה ראויה. זה לא צריך לעשות. הרי אנחנו לא מדברים רק הליכוד עכשיו יציב מצלמות. שכל מי שרוצה יציב מצלמות. ואם ועדת הבחירות אומרת, אני לא רוצה שזה יהיה מהמפלגות, אז שיהיה מטעם ועדת הבחירות. שיציבו מצלמות ויראו שאין גניבת קולות, שאין זיופים. גם, או גם, שיתמצמו את התופעה הזאת. גם אצל החרדים היית רוצה להציב מצלמות? בוודאי, אצל כולם. מבחינתי שבכל אחת מ-10,000 הקלפיות, תהיה מצלמה שמתעדת ומאפשרת... אפשר להערך לזה? אני חושב שכן, אבל בכל אופן, אם לא, אם ועדת הבחירות אומרת אני לא מסוגלת, אז תנו למשקיפים, הרי על פי חוק יש משקיפים לכל מפלגה, כל מפלגה יכולה לשלוח משקיפים לקלפיות השונות. אז מה הטעם במשקיפים אם הם לא יכולים לשאת? אז מה הטיעון, הרי... מה הטיעון של השופט, למה לא לעשות את זה בעצם? אני... ברור שלא מאחורי הפרגוד, אלא לכיוון כזה של לראות ש... אני מודה שלא כל כך הבנתי. לא, אבל מה הטיעון הפורמלי? אני חושב שאנחנו נצטרך להערך לזה, אגב, לקראת הבחירות הבאות, גם באמצעים חקיקתיים. אנחנו נצטרך לחוקק חוק שאומר ברחל ביתך הקטנה שמותר לעשות זאת. ולכן אני... עוד פעם, אני מתקשה להבין את ההחלטה הזאת. אבל אין לך מה לעשות איתה בעצם, כי בגץ... לא, יש. אמרתי, אנחנו... תעתרו לבגץ, אבל הוא המשנה לנשיאה, אתה רואה שהבגץ משנה את ההחלטה שלו? אני חושב שבגץ... אלא אם כן זה מבוסס על... על פי העניין ולא על פי הפרסונות, כמו אמר, בגלל שזה משנה לנשיאה והוא עובד שם, אז הם לא יחליטו נגדו, לא נראה לי שזה המצב. אני מקווה שתהיה החלטה טובה ונכונה, שעושה שכל. אבל אתה אומר, נשנה את זה אחרי הבחירות, כאילו אתה בטוח בניצחון שלכם. המצב נראה מאוד מורכב מבחינתו של הליכוד. אני חושב שכל אדם, גם מימין, גם משמאל, גם יהודים, גם ערבים, צריכים לשאוף לתואר הבחירות. זו השאיפה. לכן אני לא חושב שזה עניין אם ננצח או לא ננצח. אני חושב שאיזו כנסת שלא תהיה, היא תצטרך לשנות ולהקפיד. איך זה בעולם, אתה יודע? איך זה בעולם? אני לא יודע בעולם להגיד לך לא. מעניין, אני אבדוק את הנקודה הזאת. שאלה טובה. אני לא יודעת אם זה בעולם. בטח שלא בתוך משהו שקרוב לאיך שהאדם נכנס לפרגוד. לא, זה אין מחלוקת. זה דבר שיכול גם לעורר לחץ כזה, אבל לא יודעת. זה ברור. אפילו היינו מוכנים להגיד שבזמן ההצבעות שיהיה רק אודיו. שלא רואים בכלל מי מגיע ולא רואים מי יוצא ומי בא. אבל בזמן ספירת הקולות, בזמן החשוב הזה, הקריטי הזה, שיש זיופים, יש לנו עדויות, אנחנו ראיות שהיו זיופים. כן, אין ספור. בכמה וכמה מגזרים יש הרבה. נכון. אני לא יודעת, אני לא יודעת לגבי המצלמות, אבל אין ספק שיש מקומות שיש בהם הצבעה של מתים, של יותר מ-100%, וכל מיני מהסוגים האלה, לא, בכל מיני מקומות. בגלל כל מה שאת אומרת, ואני מסכים איתך שזה ביותר ממגזר אחד, צריך לוודא שיש תואר לבחירות. אוקיי, הנקודה הזאת ברורה. אז יש לפחות נקודה אחת שיש לכם אחדות דעה עם ליברמן, שהפך להיות היריב המרכזי שלכם, לא? לא שמעתי אותו מתבטא בהקשר הזה, אבל כן התפלאתי לראות, למשל, שבדיון לפסילת הרשימה הערבית המשותפת, ליברמן בעבר היה יוזם, היה מוביל, הפעם הוא אפילו לא הצטרף. וזה מטמיע, זה מעלה סימני שאלה. הוא לא יצטרף לבקשה לפסילתם. דיברנו מילה על הפסילה של גופשטיין והחבר שלו ברוך מרזל? גם על זה אתה מוחה? אפשר לדבר על זה, בוודאי. כשאני מסתכל על פסיקת בית המשפט העליון לאורך השנים, בהקשר לסעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, הוא אותו סעיף שמגביל את האפשרות להיבחר לכנסת. הוא אומר... כשאדם או רשימה יש במעשיו או במטרותיו, במפורש או במשתמע, אחד מאלה, אחד, שלילת קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שתיים, הסתה לגזענות, ושלוש, תמיכה במאבק מזוין, okay. אדם כזה לא צריך לחיים בכנסת. אבל אני רואה את הפרשנות של בית המשפט העליון, ואני רואה לצערי הרב שאין סטנדרטיזציה. כלומר, אם חברת okay. כנסת שעונה על השאלה, מה תגובתך לירי טיל על אוטובוס ילדים, בעוטף עזה, ירי טיל על אוטובוס של ילדים, של הסעות ילדים, ויונה, אין לישראלים זכות לחיות בביטחון. מי זו חברת הכנסת שאמרה את זה? חברת הכנסת לשעבר חנין זועבי, ובגעת... טוב, היא כבר לא... אתה מדבר על הסבב הקודם. אוקיי, בסדר. בגעת אישור את הריצה שלה, ומצד שני, פוסלים אחרים, אני רואה שאין סטנדרטיזציה אחידה בזה, אוקיי.
השר אמיר אוחנה ליכוד, תודה רבה לך על השיחה הזאת. בוקר טוב, להתראות. בוקר טוב ונסיעה טובה לכל מאזינים.